ותיקח נולדו לי ילדיי, בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי. מה מיוחד בעם ישראל ששמר אותנו כעם אחד למשך למעלה מ-2,000 שנה? שנים 2,000 כאן את כל שיריי אני ליגן. אני חושבת שזאת חוויה מדהימה. זה כיף, זה כבוד. אני פתאום מרגישה כבוד להיות בארץ ישראל. על חלקת האלוקים שלי. אישה נהדרת, אני חושב שזה הוסיף להם הרבה מאוד, והרבה גם גאווה וזהות יהודית, ואני חושב שזה תבורכו רק. אני, ירדן עברי, תלמיד כיתה י' 5, בשמי ובשם חבריי לכיתה, גאה היום לקבל תעודת זהות ישראלית. איזו מדינה, איזו מדינה. להרגיש, וואו, אני ישראלית, וואו. אני שייכת לעם הזה, וואו, אני התארחתי במקום שהוא באמת מדהים ואתם נהדרים, אתם נפלאים, אני לא יכולתי לבקש משהו יותר טוב לתלמידים שלי. תמיד היה לי מחשבה בלב וגם אמרתי להורים שלי ולחברים שלי שתמיד שכשאני אהיה גדולה ויהיה לי את היכולת אז אני אלך לעבור לגור בארצות הברית או במדינה אחרת כי כאן אין כלום ושם זה בעצם החיים האמיתיים, ככה באמת חשבתי לעצמי ואחרי כל מה שאמרת לי אני חושבת שכאן זה באמת הבית שלי ואני לא אעזוב בחיים.